הנאה משיגס. גיט. פה הוא לא יהיה. האחריות של הישיבה היא עליי. טוב, אסח הצלוחה. אני צריך לנתק. בחור חשוב נכנס אליי לחדר. אלי, מה נשמע? שם. שתדע לך שאני מאוד מרוצה מהנוכחות שלך בסדורים. אלי ויינריך. $1,590? אבל איך? היית בכל הסדורים. אתה רוצה להגיד שהמשגיחים משקרים? הרב קליין הבטיח לי שאני מהמצטיינים. כסף זה הבעיה? מתי אבא חוזר מאמריקה? עוד 2.5 שבועות. קטן עליך, אלי. יהיה לך איך לשלם. לא רק בשביל זה קראתי לך. שמעתי שמועה שחבורת ברי מינן מכניסים לישיבה הקדוש נו, אתה יודע איך קוראים לזה. ומי הם, אתה יודע? אני שמעתי משהו, אני לא יודע יותר מדי. חלילה, אני לא רוצה לספר על סתם בחורים. אז אני אברר, ואם אני אדע משהו, אני אספר. כל הכבוד, אלי, כל הכבוד. זה מובן מאליו. זה משהו שכל בחור שאכפת לו מהישיבה היה עושה. מובן מאליו, יפה. אתה בחור טוב, אפשר לסמוך עליך, אלי. בוא. קח, קחו לכם כמה שמתוק. בין אודום לחברוי. נושא חשוב בחרת לחבורה שלך. מבחינתי, קח את התפילין שלך ולך הביתה. או שאתה מספר לי ואתה חוזר ללמוד. ענאי הבלט. חבל, אלי. ההורים שלך לא צעירים. הם יכולים לקבל התקף. חס ושלום. חס ושלום, חס ושלום. מי יודע שם, אלי? מחכה לתשובות! זה עזר לי לכתוב את החבורה יותר טוב. אני גם ישנתי טיפה. זה גם לא היה סמים, זה היה ירוק. אתה לא משאיר לי בריאות. מה אתה רוצה שאני אעשה? זה היה בין אדם לחבר, ואם אני אספר זה יהיה בדיוק הפוך. מה בין אודום למוקוים? אתה מבין שאתה הורס פה ישיבה, כן? אני לא אעשה את זה שוב. אני בטוח. חבל עליך. לא צריך להעיף. אני אעזוב שהם יישארו. טוב, שיהיה לך הרבה הצלחה. אבל אל תחשוב שבבית יהיה לך יותר טוב. מוטי אחיך, הוא מסיים את החדר עכשיו, נכון? לאיזה ישיבה הוא עולה? טוב, החיים. לרב אלברשטם. בחור טוב אחיך. שלום הרב אלברשטם. מוטי ויינריך.
זה דודי ואני. זכיתם בבחור מצוין. כל טוב. בחירה נבונה אלי. כל הכבוד. תגיד להם רק שיגיעו לפה עם המזוודות, ואתה לחדר שיעורים, שכמובן מחכים לחבורי הנהדרת שלך.